שלום חברים יקרים של חדשות תורת חיפה, אני היום באירוע מאוד מיוחדת, מה יש פה היום? היום יש פה ערב הוקרה לעובדי המרכז הרפואי בני ציון. בית חולים עבר מבדק הסמכה בינלאומי, קיבל תו תקן לאיכות הטיפול ובטיחות המטופל, ואנחנו חוגגים הערב. מי יהיה היום סלב, מי יופיע? דיר מילר. וואי יופי, תודה רבה, לייק בפייסבוק. לייק. את רוצה להוסיף משהו? אני רוצה להגיד שבית החולים היום אומר תודה לכל 2,000 העובדים שעבדו קשה בשנה האחרונה, והיום זה מסיבה. ואני רוצה להגיד שילד שלי נולד פה, וממני לייק הכי הגדול שיש. תודה. נו, תלחץ, אני מצלם, נו. כן, הנה. דוקטור, מה יש פה היום? אנחנו חוגגים את קבלת תו התקן הבינלאומי